שלום לך קרן, שלום לכולן. אני נאוה אגם זיו, אני מאמנת ומטפלת הוליסטית גוף ונפש, עוזרת לנשים שסובלות, שמתמודדות יותר נכון עם כאבים כרוניים, להפחית את הכאבים ולהשיג איכות חיים טובה יותר. ואני עושה את זה גם אחד על אחד וגם בסדנאות ובמעגל נשים, ובריאיון שלי עם איילה, חשבתי על קרן, כי כמו שאני מטפלת במקור של הבעיה בעצם, ולא בבעיה עצמה, אז גם קרן עושה את זה. היא עוזרת לאנשים לפרוץ את הדרך, לפרוץ פחדים ומחסומים, ולהתחיל לפעול ולהתקדם בחיים. אז הזמנתי את קרן גם כן לשרשרת חוכמת החיים, בערוץ הסיפור 555, ואני אציג אותך עכשיו קרן, כמה מילים. אז קרן הופמן היא מאמנת אישית להעלאת המוטיבציה ומאבחנת אישיות ומגשרת. אז אני שמחה עכשיו שתציקי את עצמך קרן. תודה רבה נאוה היקרה, ואיזה כיף להיות פה בחלק הזה המאוד מאוד מיוחד שנקרא חוכמת הדרך. אז נעים מאוד, אני קרן הופמן, אני מאמנת אישית להעלאת המוטיבציה, מאבחנת אישיות ומגשרת. אני עושה סדנאות של חזון, אורח חיים בריא ו-16 גוונים של אתם, שזה בעצם סדנת תקשורת. ולאחרונה גם הבייבי החדש שלי, אני יצרתי קלפי מוטיבציה. יפה. קרן, איך הגעת לזה שאת מאמנת להעלאת מוטיבציה? או, איזה שאלה. שאלה מאוד מעניינת, כשאתה לומד אימון, כל הזמן אומרים לך, מה מייחד אותך? אתה רוצה להיות איזה סוג של מאמן, מטפל. בהתחלה אני נורא רציתי נשים והעצמה נשית. כן. וכשעושים את הסטאז', את יודעת, אי אפשר לעשות רק לנשים, צריך לעשות גם נשים וגם גברים. ואז הבנתי שהמוח של הגברים מאתגר בדיוק באותה מידה של הנשים, ואפילו בצורה שונה שתאתגר גם אותי. אז החלטתי שאני רוצה לאמן גם גברים וגם נשים. ולמה מוטיבציה? אני אקח אותך אחורה פחות או יותר 20 שנה. אני ורובי זוג צעיר, אה, ירין וניב אז היו קטנים, ורובי העלה חום, הוא היה בבית חולים תקופה מאוד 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 ארוכה, ועשו לו המון המון בדיקות ולא ידעו מה יש לו, ושיערו וניסו ואמרו אולי, ולקח להם חודש, ואז גילו שלרובי יש מחלה נדירה, מחלה יתומה, שזו מחלה שלא עושים עליה הרבה מחקרים כי אין כאלה המון בעולם. אצלנו בישראל אין אחד שחולה במחלה הזאת. וכשנכנסתי לאינטרנט פעם, 20 שנה אחורה, היה רק דוקטור גוגל, נכנסתי והוצאתי את כל החומר שיכלתי לקרוא על המחלה. זה היה כמובן באנגלית, זה היה כתבים מקצועיים מאוד מאוד ספרותיים, שמספרים לנו בעצם שתוחלת החיים עם המחלה הזאת היא 5 שנים. התגובה הראשונה של רובי הייתה, אני הולך להשאיר אותך אלמנה עם 2 תינוקות. ואז לקחתי את המאמרים האלה ופשוט קראתי אותם. זרקתי אותם לפח ואמרתי לרובי, תקשיב, המאמרים האלה לא נכתבו עליך, הם לא בוצעו עליך, הם לא יודעים איפה גדלת, איך התחנכת, מי זה רובי, איזה כוחות יש לו. ולכן זה לא רלוונטי אלינו. אנחנו נלמד לחיות לצד המחלה, ולא שהמחלה תנהל אותנו. והנה, ברוך השם, 20 שנה אחרי, אנחנו בסדר. רק אני בן אדם שלא יכול לשקוט על השמרים, אז ניגשתי לפרופסורית שלו ואמרתי לה, אוקיי, מה אנחנו יכולים לעשות כאן ועכשיו? והיא אמרה לי, כנראה בשורה התחתונה של המחלה אנחנו נצטרך לעשות השתלת מח עצם. אז עשינו בדיקה לעשות אם האחים שלו, ההורים שלו מתאימים, ואז אמרו לנו שאף אחד מהם לא מתאים. שאלתי אותה, אם אני אכנס להיריון, האם אפשר לשמור את הדם הטבורי? זה יכול לעזור לרובי. והיא אמרה לי, רעיון טוב. וככה הגיעה נויה שלנו לעולם. וזה בעצם מה שעזר לי להבין שאני בן אדם שהוא חדור מוטיבציה. אני יודעת להניע אנשים לפעולה. אני יודעת להסתכל על החצי כוס המלאה ולהדביק את האנשים שסביבי, שגם הם יסתכלו על הכוס המלאה, על האופטימיות, על איך הם יכולים להתקדם, מה הם יכולים לעשות אחרת, להבין שהכל לא שחור או לבן,
יש לנו באמצע המון המון גוונים, שכשאנחנו עומדים להשתמש בהם, החיים שלנו נראים אחרת. וואו, וגיליתי איזה שזה מה שאני סיפור. אוהבת לעשות. מהממת, איזה סיפור. מדהים. תודה רבה. כן. אה, איך נראה תהליך אימון איתך, קרן? תהליך אימון בדרך כלל, את יודעת, הריבוע הזה של תהליך אימון זה זמן שהוא מוקצב כדי לטפל באתגר שעומד מולנו. זה בעצם לפצח את החוזקות, את הערכים, את הפרדיגמות, שזה הדפוסים שבעצם מקדמים אותנו או לא מקדמים אותנו לאן שאנחנו רוצים להגיע. כי אם יש דפוס שמקדם אותנו, כמו דברים שהם הרגלים שאנחנו עושים אוטומטית, דבר ראשון שאנחנו מתעוררים בבוקר, מה אנחנו עושים? ניגשים להתפנות ומצחצחים שיניים. אנחנו יודעים שאם נצחצח